מסכת מנחות דף ס"ח עמוד ב' אומרת, תנו רבנן, וספרתם לכם, בספרת אומר, שתהא ספירה לכל אחד ואחד. מה הכוונה שתהא ספירה לכל אחד ואחד? אז מבואר במשנה ברורה בזמן תף פ"ט ובביאור הלכה, שיש מחלוקת ראשונים בביאור כוונת הגמרא הזאת. הרש"י והרשב"א מפרשים לדעת המשנה ברורה שהכוונה, יש לנו הרי בכל התורה, ברוב התורה, הלכה של שומע כעונה. לדוגמה, מצוות זכור, השולחן ערוך ברוך חיים בסימן קמ"ו אומר שיש מצוות עשה דאורייתא, כל אחד ואחד, בקריאת פרשת זכור, מתוך ספר תורה. והגמרא במסכת מגילה דף י"ח עמוד א', אומרת על הפסוקים של פרשת זכור, שבסוף פרשת כי תצא, תנו רבנן זכור, יכול בלב, זאת אומרת אולי אדם יכול לקיים מצוות זכור בלב בלי להוציא את זה בפה. תלמוד לומר לא תשכח, בסוף פרשת זכור כתוב לא תשכח, הרי שכחת הלב אמורה. המה אני מקיים זכור להזכיר בפה. אז במצוות עשה דאורייתא של זכור את אשר עשה לך עמלק, יש ילפותא בגמרא במסכת מגילה דף י"ח עמוד א', שלא מספיק לזכור בלב, אלא צריך להזכיר בפה. עם כל זה, איך קיימנו את המצווה הזאת בחודש אדר, בשבת שלפני פורים? הבעל קורא את פרשת זכור מתוך הספר תורה, וכל הציבור שומעים. אז הרי הם לא אמרו את זה בפה, אז איך הם יוצאים את זה חובה? והרי זה ילפותא בגמרא במגילה י"ח עמוד א', זה לא מספיק בלב, צריך בפה. מה התשובה? יש את ההלכה של שומע כעונה, מה שמפורש בכמה מקומות בגמרא, שיש הלכה של שומע כעונה, שעל ידי שרובן קורא בספר תורה, וצי שמעון וכל הציבור שומעים, והבעל קורא מכוון להוציא אותם מידי חובה, והם מכוונים לצאת ידי חובה בקריאה שלו, זה נחשב כאילו הם אמרו את זה. זה ההלכה של שומע כעונה. החזון איש ברוך חי בסימן כ"ט כותב שיש להסתפק בביאור ההלכה של שומע כעונה, מה הגדר של הדברים. האם הגדר של הדברים הוא שיש לנו הלכה שבמקום שהתורה היא צריכה דיבור, גם שמיעה זה נחשב כמו סוג דומה לדיבור שיוצאים בו ידי חובה במקום שצריך דיבור. זה לא נחשב רק כמו מחשבה, כמו הרהור, שאנחנו לרוב הפוסקים סוברים הרהור עליו כדיבור דמי, אלא השמיעה נחשב יש לו מעלה כמו דיבור, זה דרך אחת. דרך שנייה מאחר זו נשלוא. שומע כעונה עניינו הוא שעל ידי שהוא שומע ומכוון לצאת ידי חובה, הוא נעשה שותף בדיבור של השני. אומר החזון איש, הוא מכריע כמו הצד השני, שזה לא שבשמיעה לבד יוצאים ידי חובה, אלא על ידי השמיעה הוא נעשה שותף בדיבור של המדבר. והוא מביא לזה כמה ראיות. אחת הראיות, נגיד בקריאת המגילה לדוגמה, הבעל קורא והציבור שומע. בדרך כלל רוב הציבור אין מגילות כשרות. כעת, על קריאת המגילה חייב להיות מתוך מגילה כשרה. אם אדם יודע את מגילת אסתר בעל פה וקורא את זה בעל פה, הוא לא יצא ידי חובה. הוא חייב לחזור ולקרוא את זה מתוך מגילה, מקלף כשרה, בברכה. אז איך הציבור יוצאים? כי לבעל קורא יש מגילה כשרה. אז הוא אומר החזון איש, אם ההלכה של שומע כעונה זה היה שבשמיעה לבד יוצאים ידי חובה, אז איך אפשר לצאת ידי חובה בשמיעה לבד? הרי אין לו מגילה כשרה. אבל אם הוא נעשה שותף לדיבור של הבעל קורא, כיוון שלבעל קורא יש מגילה כשרה והוא שותף בדיבור שלו, אז זה בסדר. אותו דבר בקידוש. יש הלכה שקידוש של ליל שבת צריך להיות על הכוס, על כוס של יין. הגמרא בפסחים לומדת את זה מפסוק. יש דיון אם זה דאורייתא או שזה דרבנן, והפסוק זה רק אסמכתא, אבל על כל פנים צריך או מדאורייתא או מדרבנן. אז בעל הבית מברך על הכוס, והשומעים שומעים, אין להם כוסות. בליל הסדר לכולם יש כוסות, אבל בשאר שבתות של השנה, שאר החגים, שאר המסובים, אין להם כוסות אצלהם. אז והם יוצאים מדי חובת הקידוש, בדין שומע כעונה. אז אם זה רק יוצאים בשמיע, אין להם כוס. אז אלא שמאמינה שהם נעשים שותפים בדיבור של המדבר. וכיוון שהוא מדבר, הוא אומר את הקידוש על כוס, אז זה טוב מועיל גם בשבילהם. הקהילות יעקב במסכת ברכות אומר שבבית הלוי, בספר בית הלוי על התורה, בחידוש ההלכות שבסוף, אז משמע שהוא נוקט שלא כמו החזון איש, אלא ששומע כעונה זה שיוצאים ידי חובה בשמיעה. והקהילות יעקב שם דן איך ליישב לדבריו את הקושיות של החזון איש.
יש שומרים שהבית הלוי לא חולק על החזון איש בהגדה מפסח של בשם מבית לוי, מובא בשם הרב בריסק כמדומני, שהוא אמר שאין ראיה מהבית הלוי לא כמו הגדר של החזון איש. אבל על כל פנים, יש הלכה, יהיה הביור אשר יהיה, יש הלכה של שומע כעונה. על זה אומרת הגמרא, תנו רבנן, וספרתם לכם, במצוות ספירת עומר כתוב פרשת אמור, וספרתם לכם ממחורת השבת מיום אביכם את עומר תנופה, שבע שבתות אמות תהיינה, עד ממחורת השבת השביעית תספרו 50 יום, וקראתם לך חדשה לאדוני. אז זו יש הגמרא שהמילה לכם מיותרת, היה אפשר לכתוב וספרתם, ממחורת השבת מיום אביכם את עומר תנופה, למה כתוב לכם? זה בא לומר שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. זה הלשון של הגמרא, תנו רבנן, ספרתם לכם, שתהיה ספירה לכל אחד ואחד. הוא מסביר המשנה ברורה שלדעת רש"י והרשב"א בכוונה של אלפותא, שפה אין הלכה של שומע כעונה, אף על פי שקריאת המגילה וקריאת התורה של כל שבת, וקריאת פרשת זכור וקידוש, וכל ההלכות האלו מועיל שומע כעונה, בספירת עומר יש לנו אלפותא מפסוק שיש הלכה מיוחדת, שבזה לא מועיל הדין של שומע כעונה, וכל אחד ואחד חייב לספור בעצמו. את הברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר יצא מצוות הזמן ועל ספירת העומר, זה כן אפשר לאחד להוציא ידי חובת השני, או החזן להוציא ידי חובת כולם, אבל הספירה עצמה, היום כך וכך ימים לעומר, את זה אי אפשר לצאת ידי חובה לידי אחר, וחייב כל אחד ואחד לספור בעצמו. זה הילפות מהמילה לכם, שפה לא נאמר ההלכה של שומע כעונה. אבל אומר המשנה ברורה שברבאי גאון ובריץ גאות משמע שכן מועיל שומע כעונה בספירת עומר. אז איך הם יפרשו את הגמרא? אומר המשנה ברורה שמפרשו את הגמרא כך. יש לנו מצווה בפרשת פאר. וספרת לך שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך שבע, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 וקידשתם את שנת 50. זאת אומרת, זה ספירת שנים ליובל. אחרי כל שבע שמיטות, שזה 49, יש יובל. מבואר בתוספות במסכת נחות דף ס"ח עמוד ב', שמצוות היום בימינו אין יובל נוהג, אבל התוספות מדברים בזמן שכן יובל נוהג, שכל ישראל שורים על רוב ישראל שורים על אדמתן, והיובל נוהג. היום התוספות, המצווה הזאת של ספירה זה רק לבית דין. זה לא לכל אחד ואחד. זה לא כמו מצוות תפילין שכל אדם חייב להניח תפילין, או ספירת עומר שכל אדם חייב לספור, אלא לא. זה רק הבית דין סופרים. מה פתאום הבית דין? בגלל שהמצווה הזאת של ספירת השנים, זה נוגע לקביעות השנים. הקביעות של כל ענייני החודשים והשנים, התורה נתנה לבית דין. דהיינו, אנחנו היום מקדשים את החודש, קובעים מתי ראש חודש, יום אחד, יומיים, לפי חשבון קבוע. אבל בזמן שהיה סנהדרין, זה היו מקדשים לפי הראייה, מביאים, מגיעים מדים לבית דין ואומרים שראו את הירח, בסוף החודש הרי לא רואים ירח, בתחילת החודש מתחילים לראות אותו. ברגע שבאים מדים לבית דין לסנהדרין ומעידים שהם ראו את הירח, אז קובעים את הראש חודש. ולכן, כשבשבת אנחנו אומרים בברכה האמצעית, חותמים ברוכת השם, מקדש השבת. ואילו בראש חודש, אמרנו השבוע, ברוכת השם מקדש ישראל וראשי חודשים. למה? למה לא, למה משנים משבת? בשבת לא מקדש ישראל והשבת? אומרת הגמרא, כי שבת קביע וקיימה. לא אנחנו יוצרים את השבת. השבת קבועה מבריאת העולם. כל שבע ימים, יום השביעי זה שבת. אבל ראש חודש, התורה נתנה את הכוח לעם ישראל לקבוע את ראשי חודשים. הסנהדרין קובעים מתי יהיה ראש חודש. אותו דבר בחגים. עליך אמרנו בפסח, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. ישראל שמקדשים את הזמנים, כי בהם תלוי, לפי מתי קובעים את ראש חודש ניסן, לפי זה מתי 15 בניסן, זה פסח. ובפרט זה בולט בשבת, היה לנו בשבת חול המועד, איך אמרנו במוסף בחתימה, בשביל שבת שעברה, איך אמרנו, ברוך אתה השם מקדש השבת וישראל והזמנים. לכאורה, למה אנחנו מפסיקים במילה ישראל בין השבת והזמנים? הרי השבת והזמנים הם דומים, זה שתיהם ימים קדושים. ישראל זה לא ימים, זה בני אדם. אז לכאורה היה יותר טוב להגיד מקדש ישראל והשבת והזמנים, או מקדש השבת והזמנים. וישראל לא להפסיק בבני אדם בין שתי סוגי ימים קדושים. אז למה אנחנו לא עושים כך? אז בגלל שעל שבת זה לא אנחנו מקדשים. ואת החגים, זה כן אנחנו מקדשים. אז לכן אומרים, מקדש השבת, השם ברך לבד מקדש שבת, לא נתן את הכוח הזה לסנהדרין. וישראל והזמנים, שישראל מקדשים את הזמנים. אז לכן המצווה של ספירת שמיטות,
ליובלות, זה תלוי בבית דין. כי בבית דין תלוי מתי השנה, שנה מעוברת, הוא לא שנה מעוברת. כל הדברים של השנים והחודשים, הכל תלוי בבית דין. אז הם סופרים. אז היה אפשר לחשוב אותו דבר, שמצוות ספירת עומר גם דומה לזה, שרק בית דין סופרים. לכן כתוב, וספרתם לכם, התורה הוסיפים לאט לכם להגיד שכל אחד ואחד חייב לספור. כעת מה פתאום היינו חושבים שזה דומה לספירת היובל? בשביל מה היובל? כמו שאמרנו, כי עניין השנים זה הכל תלוי בבית דין, אבל ספירת עומר זה לא קשור משהו לחודשים. אין סופרים יום יום, זה עניין הוא כזה. יש גמרא במסכת ראש השנה בדף ו' עמוד ב', לגבי חג שבועות. חג שבועות מה התאריך שלו? כולנו יודעים, בשישה בסיוון. אבל אומרת הגמרא שזה רק בימינו, אבל בזמן שישראל היו מקדשים את החודשים על פי הראייה, עצרת פעמים בחמישה בסיוון, פעמים בשישה בסיוון ופעמים בשבעה בסיוון. למה? בגלל שלא כתוב בתורה תאריך לחג השבועות. בכל החגים כתוב בתורה תאריך, פסח בחמישה עשר בחודש הראשון, דיינו ניסן, ראש השנה באחד לחודש השביעי, יום כיפור בעשור לחודש השביעי, שהוא תשרי, וסוכות בחמישה עשר לחודש השביעי, אפילו חגים רבנן, חנוכה אומרת הגמרא בשבת, כפל כמובת בקפה בכסלב, פורים כתוב במגילה, ביהודה ותדבע בחודש אדר. חג שבועות לא כתוב בתורה בכלל התאריך שלו, אלא מה כתוב? יש כתוב בתורה פרשת אמות מצוות הפסח, מיד אחרי זה כתוב, וספרתם לכם במחורת השבת, ואנחנו נבואה שבע שבתות מאות תהיינה, עד במחורת השבת יש בנסבור חמישים דוב, והקרבתם אחר השאל שם. אז מה כתוב? ממוצאי מחורת השבת, היינו מוצאי יום טוב ושם של פסח, סופרים 49 יום, ויום החמישים זה חג השבועות. עכשיו, פסח היום הראשון זה בתת ואב ניסן, אז כמה נשאר ניסן? ניסן זה למד יום, נשאר 15 יום. אייר זה כפתת יום, כי אייר אתה מתחסר, אז 29 עוד 15 זה 44, אז 50 נשאר לנו 6, בשישה בסיוון זה חג שבועות. אבל בזמן שהם מקדשים על פי הראייה, לפעמים גם אייר היה למד יום. אז אם ניסן ואייר למד יום, אז בסוף אייר יש כבר 45 יום, אז בחמישה בסיוון יהיה חג שבועות. ואם ההפך, אם ניסן יהיה כפתת יום וגם אייר כפתת יום, אז בסוף אייר יהיה רק מ"ג יום, אז צריך עוד שבעה ימים, רק בשבעה בסיוון יהיה חג שבועות. אז יוצא שספירת העומר היא הקובעת את התאריך של חג השבועות. אז לכן היינו חושבים שגם זה מי סופר? רק הבדין סופר. כיוון שעניין החגים התורה נתנה לסנדרין לקבוע את החודשים והשנים, אז לכן הם יספרו. לכן בא הפסוק ומוספרתם לכם, לרבות שלכם כל אחד ואחד חייב לספור. אבל אומר המשנה ברורה לפי השיטה הזאת, באמת אפשר על ידי שומע כעונה להוציא ידי חובה. זה רק בא להגיד הפסוק שלכם שזה לא מספיק שבדין יספרו, צריך שכל הציבור יספרו. אבל איך יספרו? אפשר לספור על ידי על ידי שומע כעונה. זה גם נקרא שאני ספרתי. זה נקרא שכל אחד ואחד קיים את המצווה. אז לכן אומר המשנה ברורה, הלכה למעשה שיש באמת מחלוקת הפוסקים. הלבוש והחוק יעקב מחמירים כשיטת רש"י והרשב"א, שלא מועיל שומע כעונה בספירת העומר. ואילו הפרי חדש, וכך מצדד הבלקי יוסף, שכן מועיל שומע כעונה בספירת העומר, כמו שהוא אומר בדעת הריץ גאות והערבה הגאון, והם מפרשים את הגמרא, שצרתם לכם לומר שלא מספיק שבדין יספרו. אז הלכה למעשה אומר רבו הלכה שזה ספק, ולכן אומר להחמיר, לא לעשות על ידי שומע כעונה, כל אחד ואחד יספור לעצמו, ואם אחד כן עשה על ידי שומע כעונה, הוא אומר הוא יחזור ויספור, אבל מספק בלי ברכה. עד כאן החלק הראשון של העניין, זה הנושא, מה ילפות שנוספרתם לכם בגמרא הלכות סמכי עמוד ב' ומה הדין ששומע כעונה בספירת העומר. ממשיך הבור הלכה ואומר, שנראה לו, שאם יש מישהו שלא בקי ולא יודע לספור ספירת העומר, ייתכן, הוא מסופק בדבר שבזה, גם לפי רש"י והרשב"א והלבוש והחוק יעקב שסוברים שיש ילפות וספרתם לכם, שתהיה ספירה לכל אחד ואחד שלא מועיל שומע כעונה בספירת העומר, בזה הם מודים שכן מועיל שומע כעונה. למה? אומר, מצאנו כך לגבי ברכת מזון בסימן קוף צדיק זין, סיף ד', יש הלכה הרי בברכת מזון כך. אם רוצים לעשות ברכת מזון על ידי שומע כעונה, אז אם אכלו רק שתיים, אז בדרך כלל אי אפשר. למה? בגלל שחכמים תקנו ששומע כעונה בברכת מזון אפשר לעשות לכתחילה על כל פנים, רק אם יש זימון. אבל אם יש זימון, אם ג' אכלו, אחת כמה וכמה עשר שאכלו שיש זימון בשם, אז אפשר שאחד יברך וכולם יצאו ידי חובה מדין שומע כעונה. למעשה, המנהג לא לעשות את זה. למה? כי מפחדים שלא יקשיבו טוב, אז לכן היום המנהג שגם כשעושים זימון,
כולם מברכים את ברכת המזון. אבל היו בזמן חז"ל היו שנהגו שכשעושים זימון, המזמן הוא מברך את הכל וכולם שותקים ויוצאים ממנו ידי חובה מדין שומע כעונה. אומר השולחן אנחנו בסימן קצת זין. אם יש 10 לדוגמה שאכלו יחד ועושים זימון, אז המזמן, והם רוצים שכמו המזמן יוציא ידי חובה את כולם בברכת מזון. אומר השולחן ערוך, תלוי. יש לנו במצוות עשה דאורייתא של ברכת מזון כתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם לוקח על ארצתו אשר נתן לך. אז לדעת רוב הפוסקים, החיוב של מצוות עשה דאורייתא של ברכת מזון, זה רק אם אדם אכל כדי שביעה, אדם אכל כמות רצינית שהוא שבע ממנה. אבל בפחות מזה מדאורייתא הוא פטור. חכמים חייבו מדרבנן, שאפילו אם הוא אכל רק כזית לחם, הוא כבר חייב ברכת מזון. אז אומר השולחן ערוך, זה על פי הגמרא הכל, אם יש לדוגמה 10 שאכלו יחד, 5 אכלו כל אחד מהם כדי שביעה, ו5 אכלו כל אחד מהם פחות מכדי שביעה, רק כזית. אז כולם חייבים ברכת מזון, אבל אלו שאכלו כדי שביעה חייבים מן התורה, ואלו שאכלו רק כזית חייבים רק מדרבנן. אז אומר השולחן ערוך, שאם הם מזמנים שאחד, אם הם מזמנים ואחד מוציא ידי חובה, אז כולם ברכת מזון, צריך שיזמן אחד מאלו שאכלו כדי שביעה. כי מי שאכל כדי שביעה יכול להוציא את כולם. אבל מי שאכל רק כזית, איך יוציא? הוא יכול להוציא את מי שאכל רק כזית. אבל מי שאכל כדי שביעה הוא לא יכול להוציא. כי לא יכול לבוא דרבנן ולהוציא את... מי שחייב רק מדרבנן לא יכול להוציא את ידי חובה את מי שחייב מדאורייתא. אומר השולחן ערוך. אפילו האמת שאומרו שאפילו אם רק מזמן וכולם מברכים, נדמה לי יש מחברים שכך, אבל כל פעמים במקום שם מזמן מוציא ידי חובה את כולם בברכה, אז ודאי כך. אומר השולחן ערוך, אבל אם כל אלו שאכלו כדי שביעה לא בקיאים, הם לא יודעים לברך ברכת מזון, אין להם שם סידור, או לא יודעים לקרוא, ובעל פה הם לא יודעים. ומאלו שאכלו רק כזית, יש מי שכן יודע לברך בקיא, אז הוא יוציא את כולם. אף על פי שהוא חייב רק מדרבנן והם חייב מדאורייתא, רק כשיש ברירה אנחנו אומרים שלא יוציא דרבנן את הדאורייתא באופן זה. אבל אם אין ברירה כי אלו שחייבים דאורייתא לא בקיאים, יוציא ידי חובה. אומר רבי הוא הלכה כאן בסמן תף פייטט, בכל צפילת העומר, שלפי זה יכול להיות שגם לפי שיטת רשי והרשב"א והלבוש והחוק יעקב, שבספירת עומר יש לנו ילפותם, יוסרתם לכם שתי ספירה לכל אחד ואחד שלא מועיל שומע כעונה, כל זה רק אם הוא בקיא. אבל אם השומע לא בקיא, יכול להיות שיכול לצאת די חובה בשומע כעונה, מסופק בדבר. אבל באמת דבריו הם פלא גדול. כי אם יש לנו ילפות הדאורייתא, שלא מועיל שומע כעונה בספירת עומר, מה מועיל זה שהוא לא בקיא? אם זה מדרבנן מילא, אבל אם זה מדאורייתא, ואז מה נשאל, אז למה בברכת מזון אנחנו כן אומרים ככה? אז באמת, המשנה ברורה בסימן קצ"ז סעיף קטן כ"ד מביא בשם הראשונים, שאמרו שמזה שאנחנו רואים שבעינו בקיא כאילו שמי שאכל כזית, דהיינו חייב רק מדרבנן, יכול להוציא את מי שאכל כדי שביעה שחייב מדאורייתא, רואים מזה שכל הדין שמי שאכל רק כזית לא יכול להוציא את מי שאכל כדי שביעה, זה רק מדרבנן, מדאורייתא, הוא כן יכול להוציא, כיוון שכל ישראל ערבים זה לזה, והשני אכל כדי שביעה וחייב ברכת מזון, אז הוא יכול להוציא אותו ידי חובה. כי אם זה היה מדאורייתא, אז באמת לא היינו יכולים לחלק בין בקיא לשאינו בקיא. מזה שאנחנו מחלקים בין בקיא לשאינו בקיא, שמע מינה, שכל הדין הזה, שמי שאכל רק כזית לא יכול להוציא ידי חובה את מי שאכל כדי שביעה, זה רק דין דרבנן ולא דין דאורייתא. אז לפי זה בענייננו, שבפשוט כך נראה לידע במשנה ברורה, שהילפות השול ספרתם לכם, שתהיה ספירה לכל אחד ואחד, וילפות הדאורייתא מעיקר הדין. אם ככה, אז לכאורה קשה עוד לחלק בין בקי לשאינו בקי. אז עד כאן דיברנו את העניין של חידוש למשנה ברורה בבקי ואינו בקי. באמת שיש לנו מזה בעוד כיוון, אבל קודם אנחנו צריכים לברר דין אחר. המשנה ברורה כותב שני חידושים, בעניין של באיזה שפה לספור ספירת העומר. אחד לכולה ואחד לחומרה, בשם הפוסקים. דבר ראשון, כולה. אומר שספירת העומר אפשר לספור בכל לשון. זה לא חייב להיות דווקא בלשון הקודש בעברית. אפשר לספור באיזה שפה שרוצים. כל אחד באיזה שפה שרוצה. זה דבר ראשון. זה כולה בהלכות ספירת העומר, שזה לא חייב להיות דווקא בעברית. כולה, חומרה, דין שני שהוא חומרה, שספירת העומר אדם חייב להבין מה שהוא סופר. אם הוא לא מבין מה שהוא סופר, הוא לא יכול לספור לקיים בזה מצוות ספירת עומר. ואומר המשנה ברורה, אפילו בלשון הקודש, אם אדם לא יודע עברית, והוא סופר, אומר, הם כך וכך ימים לא אומר, שהם כך שבועות וכך ימים, הוא קורא בסידור, הוא קורא את המילים, יש היום סידורים, יש עם תרגום, או בלי תרגום, הוא קורא לקרוא, הוא יודע, אבל הוא לא מבין מה שהוא אומר, אפילו זה בעברית, לא יצא את החובה. ועל אחת כמה וכמה בשאר צפופות. במשנה ברורה בלכות קריאת שמע,
בגמרא בברכות יש להלכה אנחנו פוסקים שקריאת שמע אפשר לקרוא בכל לשון, לאו דווקא בעברית. הלכה למעשה הפוסקים כתבו שלא לעשות את זה, כי יש מילים שאנחנו לא יודעים בדיוק איך לתרגם את התרגום המדויק של זה. אבל מעיקר הדין מדין הגמרא, אפשר לקרוא קריאת שמע בכל לשון. אומר המשנה ברורה, שמכל מקום יש הבדל בין לשון הקודש לבין שאר לשונות. בלשון הקודש הוא יוצא ידי חובת קריאת שמע, בין אם הוא מבין את זה, בין אם הוא לא מבין את זה. אבל אם הוא קורא קריאת שמע בשפה אחרת, קורא קריאת שמע בטורקית, אם הוא מבין את זה, הוא יוצא ידי חובה. אם הוא לא מבין את זה, הוא לא יוצא ידי חובה. כך אומר המשנה ברורה. מה ההבדל בין לשון, למה בלשון הקודש הוא יוצא בין אם הוא מבין, בין אם הוא לא מבין, ובשאר לשונות הוא יוצא רק אם הוא מבין? אז מסבירים בכוונתו, אינני זוכר אם הוא עצמו מסביר את זה או שכך, מסבירים בכוונתו שלשון הקודש זה שפה מצד עצמה. אבל שאר לשונות זה רק הסכמה של בני אדם. אז לשון הקודש זה שפה מצד עצמה, בלשון הזאת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בלשון הזאת הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אז בכל מקרה זה נקרא דיבור, בין אם הוא מבין בין אם הוא לא מבין. אבל לשונות של אומות העולם שזה רק הסכמה, אם הוא מבין את זה, אז זה נקרא דיבור. אם הוא לא מבין את זה, אין לזה שום שום של דיבור. כעת לגבי פסוק ראשון של קריאת שמע. בזה גם בלשון הקודש, אם הוא לא מבין, יש בעיה, כי יש הלכה של קבלת עול מלכות שמיים לעיכובה. זאת אומרת, בפסוק ראשון של קריאת שמע, הכוונה מעכבת. אבל אפילו בזה יש תשובה בספר כתב וחותם של רבי קוויגר זצ"ל. הוא אומר שמה שכוונה מעכבת, הוא אומר שנראה לו לחדש, שמשקי, אני לא זוכר אם פוסק כך הלכה למעשה, אבל כך הוא נוטה לכל הפחות, אולי גם אחרי כך, שמה שפסוק ראשון של קריאת שמע כוונה מעכבת, זה לא מדין ששם חייבים להבין כל מילה ומילה. זה מדין כוונת קבלת עול מלכות שמיים. כיוון שהתוכן של פסוק ראשון של קריאת שמע זה המצווה של קבלת עול מלכות שמיים, אז צריך לכוון שם קבלת עול מלכות שמיים. אומר, אם הוא מכוון את זה רק, והוא לא יודע להסביר כל מילה מה זה, איזה מילה, הוא יודע את כללות הכוונה של פסוק ראשון קריאת שמע, הוא מבין, הוא יודע, אבל לא יודע לחלק את זה במילים, אבל גם את זה ידי חובה. כי מה שכתוב שפירוש המילים, כוונת פירוש המילים בפסוק ראשון של קריאת שמע מעכבת, זה לא מדין פירוש המילים, פה בברכה ראשונה של 18, גם כן, הכוונה של פירוש המילים בברכה ראשונה מעכבת. אז שם צריך כל מילה ומילה לדעת את הפירוש שלה. אחרת זה לא נקרא שום כוון. אבל בסוג ראשון של קריאת שמע אומר, זה לא מדין פירוש המילים, אלא מדין קבלת עול מלכות שמיים. איך שלא יהיה, אבל כתוב שם במשנה ברורה לענייננו, שאם הוא קורא בלשון הקודש, בין אם הוא מבין, חוץ נגיד בסוג ראשון, בין אם הוא מבין, בין אם הוא לא מבין, יצא ידי חובה. ואילו בשאר לשונות, אם הוא מבין, יצא ידי חובה, אם הוא לא מבין, לא יצא ידי חובה. אז השאלה, למה לגבי ספירת עומר, המשנה ברורה החמיר יותר מאשר לגבי קריאת שמע, שהמשנה ברורה אומר ש אם הוא לא מבין, הוא לא יצא ידי חובה, בין בלשון הקודש ובין בשאר לשונות. מה זה שונה בקריאת שמע? אז הביאו בזה הוא כך. במצוות קריאת שמע יש מצווה לדבר את זה, ודיברת בם. אבל במצוות ספירת עומר, זה לא מצווה לדבר את הספירה, אלא זה מצווה לספור. המושג לספור צריך שהוא מבין את המספר. אם הוא לא מבין את המספר, זה לא נקרא לספור. נכון שאם זה בלשון הקודש, גם אם הוא לא מבין, זה נקרא שהוא דיבר את זה, אבל זה לא נקרא שהוא ספר את זה. כי המושג של לספור זה להבין את הספירה, לדעת באיזה יום מוחזים. כן. עד כאן מה שנוגע לדין של קריאת שמע בשאר לשונות, והיא מבין ולא מבין, של ספירת עומר וקריאת שמע בשאר לשונות והעניין של ההבנה. עכשיו, לפי זה נחזור לעניין שדיברנו קודם, שהמשנה ברורה אומר שאפילו לסוברים שלא מועיל שומע קונה בספירת עומר. אבל אם הוא אינו בקי, אז כן מועיל שומע, אז כן מועיל שומע כעונה. צריך, יש כאן כמה קושיות לפי זה לשאול. דבר ראשון, מי זה שאינו בקי? שיספור, אין אדם שלא ידע לדבר בשום שפה. הוא לא ידע לדבר בשום שפה, הוא גם לא ידע מה זה שומע כעונה. אז יש שפה שהוא ידע לדבר, אז שיספור בשפה הזאת, מה הבעיה? איך הוא לא בקי? מי שלמה ברכת מזון, זה ארוך, הוא לא ידע איך לתרגם, לא זה. אבל ספירת עומר, תסביר לו בשפה שלו, הוא יבין, הוא יספור. ולא זו בלבד. הרי אם הוא לא מבין, גם בלשון הקודש זה לא יצא ידי חובה. אם מדובר באדם שלא מבין את השפה, את השפה שבה זה שמוציא אותו ידי חובה סופר, הוא לא יצא ידי חובה. כי זה לעיכובה להבין מה, להבין מה שסופרים. אז מדובר שהוא כן מבין. אם הוא מבין מה הבעיה ללמד אותו את הספירה, זה כזה קצר, פלא גדול איך המשנה ברורה אומר שבעינו בקי יש מקום להקל בשומע כעונה. לא מובן למציאות. הרי אם הוא לא מבין, הוא לא יכול לצאת ידי חובה. ואם הוא מבין, אז איך הוא לא בקי? תסביר לו את זה ברגע אחד, הוא יספור. זה לא מה שקודם משנה ברורה. משנה ברורה אומר, עינו בקי.
ואינו בקי, זה פלא גדול מה שאומר המשנה ברורה. זה גם לא ברור שמותר באופן שאמרת לשמוע ולצאת לחובה, אבל המשנה ברורה לא על זה דיבר. אם היינו אומרים שבשומע כעונה, אפילו אם השומע לא מבין, יוצאים ידי חובה, כיוון שהאומר מבין, כמו שבקידוש על הכוס, לבעל הבית יש כוס, השאר אין להם כוס, והם יוצאים ידי חובה, כי הם שותפים בדיבור שלו. אם היינו אומרים כך, אז היה אפשר ליישב את זה. אבל באמת הפשטות שזה לא כך. הפשטות שבדין שצריך להבין, אם המדבר מבין והשומע לא מבין, אז השומע לא יוצא ידי חובה. ולכן זה פלא גדול, דברי המשנה ברורה. עכשיו נעבור לפרט אחר. אמרנו שכל המחלוקת, האם מועיל בשומע כעונה בספירת העומר, זה רק לגבי הספירה עצמה. אבל הברכה של הספירה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו קדושתו וצבענו על ספירת העומר, בזה לכל הדעות מועיל שומע כעונה, כמו שאר הברכות של המצוות. אין בזה מי שמחמיר שלא מועיל שומע כעונה. לפי זה יש מי שדן כולה באופן כזה. יש לנו הרי מחלוקת ראשונים. מה הדין מי שדילג יום אחד בספירת העומר? האם שאר הימים יכול לספור בברכה? האם שאר הם יכול, עדיין חייב במצווה או פטור במצווה? יש סוברים שהוא חייב במצווה ויכול לספור שאר הימים בברכה, אז הוא חייב כרגיל כמו אדם רגיל. יש סוברים שלא, התבטל המצווה ושאר הימים הוא לא צריך לספור בכלל, אפילו בלי ברכה, בכלל לא סופר. הלכה למעשה השולחן פוסק, שכיוון שזה ספק, אז מי שדילג יום אחד, שאר הימים יספור, אבל בלי ברכה. זה מספק הוא כך פוסק, אבל השיטות עצמם שנחלקו בזה, אלו שסוברים שהמצווה בטלה, סוברים שלא סופר בכלל, אפילו בלי ברכה, הלכה לא המצווה. ואלו שסוברים שסופר, סופר בברכה. אבל מספק, אנחנו בודקים שסופר ובלי ברכה. עכשיו, לפעמים יש שהחזן שעובר לפני העמוד, אז כשהוא בא, אם הוא דילג חס וחלילה איזה יום, אז יש לו אי נעימות שהוא אחר כך צריך לספור, הוא לא יכול לספור בברכה, הוא צריך לתת למישהו אחר לספור. אז יש פוסקים שסוברים שיש עצה לדבר. שהוא יגיד החזן לאחד מהשומעים, תראה, תעשה לי טובה, אל תברך אתה את הברכה, את הספירה תספור, אחרי הברכה תספור, אבל לברך אל תברך. תשמע את שישמע את הברכה ממנו מהחזן, ויצא ידי חובה, ואז אחרי זה יספור. כך יש שיטות בפוסקים שסוברים, שמועילים. ואז הברכה של החזן היא לא ברכה לבטלה, כי אפילו אם הוא פטור, אבל בברכה הזאת הוא מוציא ידי חובה, כמו שבברכת המצוות אפשר להוציא ידי חובה, אפילו מי שלא יוצא עכשיו. הרי אם אחד ברך על שופר ויצא ידי חובה, ואחרי זה הוא בא לתקוע לאחרים, מעיקר הדין הוא יכול לברך בשבילהם. עדיף שהם יברכו, אבל מעיקר הדין הוא יכול לברך, אפילו שהוא כבר ברך ותקע, כי בברכות המצוות אומרת הגמרא מסכת ראש השנה דף כ"ט, אף על פי שיצא ידי חובה, יכול להוציא את הרבים ידי חובתן. בברכות הנהנים זה לא כך. אם אדם אוכל עוגה ומברך מזונות, יכול להוציא מישהו אחר בברכה, בכל מיני מזונות. אבל אם הוא לא אוכל, הוא רוצה להוציא את השני, הוא לא יכול. אבל בברכות המצוות, אף על פי שיצא ידי חובה, מוציא. אז כך יש סוברים שיש יצא הדבר, אבל הדבר לא מוסכם, למה? יש לנו כלל בכל הדין שבברכות המצוות יצא אדם יכול לצאת ידי חובה, זה בתנאי שהוא מחויב בדבר. אבל אם הוא לא מחויב בדבר, נגיד לדוגמה, עבד פטור מתקיעת שופר, עבד לא יכול להוציא ידי חובה בן חורין במצוות תקיעת שופר. למה עבד פטור? כי מצוות תקיעת שופר מצוות זה הזמן גרמה, ועבד הוקש לאישה. אז עבד לא יכול להוציא בן חורין במצוות תקיעת שופר. יתרה מזה אומרת הגמרא מסכת ראש השנה דף כ"ט עמוד א', לפי מאן דאמר שם שהלכה כמותו, חידוש גדול מאוד, שאם היה אחד שהוא חציו עבד וחציו בן חורין, כגון שהוא היה עבד של שני שותפים, אחד שחרר אותו והשני לא שחרר אותו, אז הוא חציו עבד וחציו בן חורין, אומרת הגמרא שהוא אפילו לא יכול להוציא ידי חובה את עצמו ידי חובה תקיעת שופר, הוא צריך לשמוע תקיעת שופר מישהו אחר. למה? כי אם הוא תוקע בעצמו, אז בתקיעה משותף גם חצי מהעבדות שלו וגם חצי מהבן חורין שלו. והחצי עבדות שלו לא יכול להוציא ידי חובה את החצי בן חורין שלו. עד כדי כך. אבל איך שלא יהיה, אז זה ההלכה של בדין הזה שאפשר להוציא ידי חובה במצוות שבדיבור, במצוות שבדיבור ובברכות ידי חובה, זה דווקא זה דווקא מי שחייב בדבר. אז יש סוברים שלכן אם אחד דילג יום אחד בספירת העומר, הוא כבר לא יכול להוציא את האחרים ידי חובה, בגלל שהוא נקרא בגדר אינו מחויב בדבר. זה לא דבר פשוט, כי הוא לא לגמרי לא מחויב בדבר, הוא הרי חייב במצווה של ספירת העומר, רק קרה לו איזו תקלה שהוא דילג יום אחד, אז הוא נהיה על ידי זה פטור. אבל יש סוברים שאף על פי כן בגלל זה
הוא לא יכול כבר להוציא ידי חובה. מביאים שורש לדבר מהירושלמי. יש ירושלמי מסכת מגילה בפרק שני שאומר דין כזה. המצוות מגילה, כל מצוות הפורים, זה מחולק לפרזים ומוקפים. פרזים מקיימים את זה ב-י' ד' ומוקפים מקיימים את זה בתתוו. כעת, אם אחד גר בעיר פרוזה ובא לבקר בעיר מוקפת או ההפך, אז יש אופנים שהוא מתחייב לפי המקום שהוא בא לשם. יש אופנים שלו, לדוגמה, אני אומר לדוגמה האופן שהוא פטור מזה, כגון אדם שגר בעיר פרוזה וקיים את הפור, אני הולך באופן קיצוני שלפי כל השיטות ויודעות, וקיים את כל הפורים ב-י' בעיר הפרוזה שהוא גר בה, למהדרין מהמהדרין, נשאר שם גם בליל תתוו, ביום תתוו בצהריים יצא לדרכו מהעיר הפרוזה והגיע לירושלים. אז הוא ודאי פטור מלקיים, הוא לא חייב פה בשום מצווה ממצוות הפורים, כי הוא הגיע לפה כבר אחרי, הוא יצא, הכל, את הכל הוא קיים כבר ב-י' והוא יצא משם אחרי שכבר היה עיר המזרח, אז הוא לא חייב בכלל תתוו. עכשיו הוא הגיע לירושלים, בא לשם מישהו אומר, תשמע, אתה בעל קורא מומחה, בוא תוציא אותי ידי חובה בקריאת המגילה. אומר הירושלמי, הוא לא יכול להוציא אותי ידי חובה. למה? כי מגלל הכלל שכל שאינו מחויב בדבר, אינו יכול להוציא את הרבים, אינו יכול להוציא ידי חובה. אף על פי שהוא בא, זה חידוש, אומרים האחרונים שיש כאן חידוש בירושלמי, כי באמת הוא כן חייב במצוות מגילה, הוא כן חייב במצוות הפורים, רק שכיוון שהוא פה, הוא חייב את זה ביום אחר, ולא זו בלבד, הרי אם הוא היה מגיע לפה, נגיד, אני אומר שוב באופן קיצוני לצד שני, הוא היה מגיע לפה לפני י' ד' ונשאר פה עד אחרי תתוו, אז הוא היה חייב בתתוו. יש גם עוד אופן שחייב, אבל באופן הזה לכל הדעות והשיטות, אז הוא היה חייב בתתוו. אז הוא כן שייך לדבר, הוא חייב, הוא באמת קיים את זה ב-י' ד', וגם את התוו הוא שייך, אם הוא רק יגור, זה תלוי איפה הוא יגור. ואף אומר ירושלמי שהוא לא יכול להוציא את הירושלמים ידי חובת קריאת המגילה. אז הוא עם חידוש בדברי הירושלמי, שהדין של אינו מחויב בדבר אינו יצא לחוץ ידי חובה, זה אפילו כשהוא כן שייך בעיקר המצווה, אבל באופן הזה, בפרט הזה, הוא לא יכול, זה גם נקרא אינו מחויב בדבר. הרב קווייגר זצ"ל, כמדומה, אני מביא את הירושלמי הזה לעניין, הרב קווייגר דן בקידוש של ליל שבת. הרי קידוש של ליל שבת, אדם יכול, אולי לכתחילה לא כדאי, אבל לפחות בדיעבד, כבר מפלג המנחה. זאת אומרת, שעה ורבע לפני הלילה של ליל שבת, כבר הוא יכול לקבל עליו קדושת שבת, ואז הוא יכול לקיים אז לעשות אז את הקידוש. כל פנים להרבה מהשיטות, לא אולי גם מוסכם, להרבה מהשיטות ודאי שכך יכול. לקיים בזה כבר את המצווה של, את המצווה של קידוש. אז שואל, דן הרב קווייגר מה הדין? אחד קיבל עליו שבת, שעה לפני כליל שבת, ורוצה לעשות קידוש. אבל הוא לא יודע, הוא מאיזה סיבה שהוא מבקש שמישהו אחר יוציא אותו ידי חובה. אבל המישהו הוא עוד לא קיבל שבת, הוא עוד לא התפלל מנחה, הוא מקבל שבת יותר מאוחר. האם הוא יכול להוציא אותו ידי חובה? או שמדין שומע כעונה, זאת אומרת, או שהוא נקרא אינו מחויב בדבר. אז זה לא פשוט לקרוא לו אינו מחויב בדבר, כי הוא כן חייב במצוות קידוש, ואם הוא כן יקבל עליו שבת, אז הוא גם מיד עכשיו חייב. אבל הרב קווייגר, שייתכן לפשוט את הספק, אולי הוא נשאר בצריך עיון כמדומן לדינה, אבל הוא מצדד שיש מקום ללמוד את זה מהדין של הירושלמי, שגם בירושלמי הפרוס גם חייב במצוות פורים, והוא גם יכול להתחייב, והיה יכול להתחייב במצוות תתוו. ואף על פי כן קורא לירושלמי, אינו מחויב בדבר. מידך כזה יש מקום להגיד שבקידוש זה יותר טוב. למה? כי אם הוא יוצא, הוא יכול להתחייב בדבר, הוא יכול לקבל עליו שבת. הרב קווייגר כמדומני נשאר בספק לדין הזה. הרב קווייגר על השולחן ערוך, אני לא זוכר באיזה סימן, אולי ראש סמך ג' או ראש עין ג'. בשביל זה נויבך זה קצת בספר מנחת שלמה בחלק א', מביא את הרב קווייגר הזה, ומפלפל בזה הרבה, זה נגע לו הלכה למעשה, למישהו ששאל אותו שהוא היה עושה קידוש בבית חולים במקום רחוק מהבית שלו לחולים בשבת. וקשה לו מאוד לחזור אחר כך רגלי. אז הוא רצה לעשות את זה כזאת, לעשות להם קידוש בפלג המנחה, והוא עוד לא יקבל עליו שבת, ואחרי זה הוא ייסע באוטו הביתה, והוא מגיע עוד בזמן טוב, שהוא עוד יכול להיכנס לשבת ברווח. אז הגרשת שמדן בזה באורך, שיכול להיות שזה לא טוב, זה תלוי בדין של הרב קווייגר, אם הוא יכול להוציא את המדי חובה או לא, יש שם עריכות גדולה בזה במנחת שלמה. אז על כל פנים, גם לענייננו, יש מקום לקשר את זה לזה, לגבי ספירת העומר, יש באחרונים שדנים ללמוד את זה משם, שיכול להיות שגם פה יש ללמוד מדברי הירושלמי, שזה נקרא אינו מחויב בדבר. נעבור בלי נדר לדברי מוסר בעניין של ספירת העומר. אני קשה לא יכול. דיברנו שחג שבועות שונה משאר חגים שבתורה, ששאר כל החגים שבתורה יש להם תאריך קבוע. וחג שבועות אין לו תאריך קבוע, אלא זה תלוי סופרים 49 יום
ממוצאי יום ראשון של פסח, ואז יש את ואז חג השבועות. שנה צריך להבין למה זה באמת כך. אז כמובן, לכל דבר בתורה יש טעמים למעלה מהבנתנו. האריז"ל כותב שלכל דבר בתורה יש 600 אלף פירושים לפי הפשט, 600 אלף פירושים לפי הרמז, 600 אלף פירושים לפי הדרש, 600 אלף פירושים לפי הסוד, 2,400,000 פירושים לכל דבר. אבל בכל מקום אנחנו רואים בכתבונים שעד כמה את הקצת שניתן להבין, השתדלו להבין. העניין הוא כזה, כתוב שיש ג' כתרים, כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות. כתר כהונה זה דווקא לשבט לוי, עד כדי כך שכתוב ברמב"ן, הרמב"ן מביא, הרמב"ן על התורה, על הפסוק, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, בברכה שברך יעקב אבינו את יהודה. אומר הרמב"ן, שהוא מביא את הגמרא במסכת בבא בתרא פרק ראשון, שכתוב שכל, במסכת קידושין פרק רביעי, שכתוב שכל מי שאומר שהוא מבית חשמונאי, אז זה סימן שהוא עבד, שהוא לא יהודי כשר. למה? כי אורדוס הרג את כל בית חשמונאי. יש רב צדוק כהן לובלין זצ"ל אומר שלא שבאמת לא נשאר מהם שום דבר, אלא מאלו שידועים, היו מהם כאלו שהתחבאו ונשכח שהם בית חשמונאי. איך שזה חידוש משהו, פשטות הדברים של הגמרא שממש נהרגו כולם. איך שלא יהיה, אבל ודאי שהרבה מהם נהרגו מאוד. הרבה מאוד מהם נהרגו. השואל הרמב"ן, איך קרה להם כזה דבר, חסידי עליון שזכו להציל את עם ישראל מההתבוללות של היוונים, כמו שאנחנו עושים בשביל זה את חג החנוכה לזכר לעניינים שהיו אז, איך קרה להם כזה דבר? אומר הרמב"ן שהם טעו, אומנם בשגגה, בפסוק הזה שלא אסור שבט מיהודה מחוקק מן רגליו, שאסור לקחת את המלכות משבט יהודה. אף על פי שעל פי נביא, על פי שמואל הנביא, שאול המלך היה מלך והוא לא משבט יהודה, זה מההתחלה. אבל אחרי שהם כבר זכו, אז אסור לקחת. והוא מדייק, זה מדויק בלשון הפסוק. לא כתוב, יהיה שבט ומחוקק רק מיהודה. שאז גם שאול היה אסור לו. לא. כתוב, לא יסור שבט מיהודה מחוקק בן רגליו. מי אחרי שהם זכו, אסור להוציא את זה מהם. לא יסור שבט מיהודה מחוקק בן רגליו. עד כי יבוא שלו ולא יקע תמים. על כל פנים, אז כתר מלכות זה רק לשבט יהודה. לא לשום מישהו אחר חוץ משבט יהודה. הייתי קודם אמרתי שבט לוי, זה רק שבט יהודה. כתר כהונה, זה רק לשבט לוי מזרע אהרון. מי שלא מזרע אהרון, יש איסור, זרע קרב, רחמנא ליצלן, יש על זה איסור חמור. ועוזיה שהיה מלך, שמלך בישראל, כשהוא ניסה להשתמש בכהונה, אז הוא התרע וישב בבית החופשית. רואים שזה איסור חמור. גם בתורה כתוב על זה, אנשים חמורים, רחמנא ליצלן. אבל כתר תורה, כל הרוצה לזכות, יבוא וזוכר. וכתר תורה באמת הוא החשוב שבכולם. ודווקא על זה, את זה התורה נתנה לכולם. כל אחד יכול לזכות. אז מלמדת אותנו התורה, חג שבועות הוא חג מתן תורה. גם שבאמת בתורה לא מפורש בשום מקום שחג שבועות זה זכר למתן תורה. אבל בגמרא במסכים בדף סמכת עמוד ב', כך מבואר הגמרא שמה אומרת, הכל מודים בעצרת ובאין ענה מלחם יום שניתנה בו תורה לישראל. וגם בתפילה, אנחנו אומרים בתפילה של חג שבועות, ואת יום חג שבועות הזה, את יום טוב מקרא קודש, זה זמן מתן תורתנו באהבה מקרא קודש. אז פשוט ריבש מעורר על זה שבאמת בפסוק לא מפורש בשום מקום הדבר, אבל בחז"ל זה מפורש גם בגמרא בברכות בפסחים ס"ח ב', וגם בנוסח של התפילה, שהנוסח של התפילות זה מאנשי כנסת הגדולה, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות פרק חמישי, שתפילות וברכות אנשי כנסת הגדולה תקנו אותם. זה באמת שאלה למה בתורה לא מפורש, אבל בתורה לא מפורש הדבר אתם. אבל בכל פנים, בתורה, כן. עכשיו, התורה נתנה לזה אופן אחר משאר החגים. כל שאר החגים כתוב בפירוש התאריך בתורה. ואילו חג שבועות לא כתוב בפירוש התאריך. ולא זו בלבד שלא כתוב, אלא כמו שהבאנו הגמרא בראש השנה דף עמוד ב', שבאמת אין תאריך קבוע. בזמן שהוא מקדשים על פי הראייה, פעמים זה יכול להיות בחמישה בסיוון, פעמים בשישה בסיוון, פעמים בשבעה בסיוון. אז הטעם של זה העניין הוא כך. התורה באה ללמד אותה, בכל החגים כתוב באריז"ל, אם זה חג פסח, אם זה כל חג שהוא זכר לנס, שבאותו תאריך של החג, ההערה, הניסים היו על ידי שהשם יתברך הביא אורות רוחניים על שורשי נשמותיהם ועל נשמותיהם של עם ישראל. ומכוח זה קרו הניסים. וכל שנה באותו החג חוזר ההערה הזאת ומהירה.
אם זה בפסח אחרי הרם מבחינת יציאת מצרים, בשמי של פסח מבחינת קריאת ים סוף, בחנוכה מבחינת הניסים של חנוכה, מפורים מבחינת הניסים של פורים. יש מרמזים את זה בלשון הברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הפירוש הפשוט, בימים ההם בתאריך הזה. אבל עבורים בדרך דרוש בימים ההם, וזה חוזר בזמן הזה ההערה. אז בחג שבועות יש לנו הערה של מתן תורה, אומרת לנו תורה. כל ההערות של כל החגים, עיקרם תלוי בתאריך מסוים. אבל ההערה של התורה, זה לא תלוי בתאריך מסוים. אם רק הכנת את עצמך, אתה מקבל את התורה. ללמד אותנו שהתורה לא תלויה בשום דבר, בכל מצב. אדם אומר, אני עכשיו לא במצב שיכול ללמוד, לא בזה, לא, כל אחד אומר, אין לו כישרונות מספיקים, אחד אומר, אין לו כוח להתמיד, אחד אומר, יש לו משיכה לדברים לא טובים, אחד אומר, יש לו משיכה לפטפוטים. כל אחד והניסיונות שלו, אומרת לנו התורה, הכוח של התורה הוא בכל המצבים ובכל התנאים. אין שום הגבלות לתורה. בכל המצבים, בכל הנתונים שיש לבן אדם, אם האדם רק ישתדל, האדם יכול לחבר את עצמו לתורה. יכול להיות שיש אחד שיותר קשה לו, יש אחד שיותר קל לו, אז זה כל אחד לפי שורש נשמתו, לפי התיקונים שמהשמיים רוצים שהוא יתקן. אבל אין מי שלא יכול להתחבר לתורה. אין מי שלא יכול להתקרב ללימוד התורה. כל אחד יכול, כל מי שיתמסר לתורה, חייב להצליח. אפילו אם אדם באמת יש איזה סיבות שהוא לא יכול להצליח, אם סיבות טבעיות, אם שאין לו בכלל כישרון, או שאין לו בכלל כוח להתמיד, אבל כתוב באריזל בכמה מקומות, וגם בביאור הגר"א ספר הזוהר, שהקדוש ברוך הוא סידר את הסדר של עבודת השם כך, שאם האדם משתדל בעבודת השם, הרבה פעמים מוסיפים לו עוד חלקים של נשמה שלא היו לו קודם. חלקים יותר גבוהים ממה שהיה לו קודם, ועל ידי זה הכוחות הרוחניים של האדם מתגברים מאוד מאוד. הכוחות של האדם מתגברים מאוד מאוד. הגר"א אומר שלכן כתוב בחז"ל שפנחס הכהן, פנחס בן עזר בן אהרן הכהן, זה אליהו הנביא. יש מחלוקת בחז"ל, אבל יש שיטות בחז"ל שפנחס הכהן זה אליהו הנביא. שואל הגר"א, אז למה השתנה השם שלו מפנחס לאליהו? עונה הגר"א ומסביר את זה בכוונת הזוהר. על ידי עבודת השם הגדולה שלו, הוא קיבל תוספת חדשה של נשמה, אז על התוספת הזאת היה שם אחר, כי כל השמות של הבן אדם זה תלוי בנשמות שלהם. אז שואל הגר"א, בסדר, אז שיקרו לו פנחס אליהו, הרי החלק שהיה לו קודם לא הסתלק ממנו, אז יש לו גם את זה וגם את זה. אומר הגר"א שהחלק החדש שהוא קיבל הוא כל כך יותר גדול מהחלק שהיה קודם, עד שלא מזכירים בכלל את החלק של קודם. ומבואר באריזל שהדברים האלו נוהגים בכל דור ובכל אדם. כל אדם יכול לזכות על ידי המסירות שלו בעבודת השם, לקבל חלקים חדשים בנשמה שלא היו לו קודם. אז גם אם אדם אומר, אני לא יכול להצליח, דבר ראשון, אולי הוא לא צודק, נדמה לו שהוא לא יכול להצליח, אבל אפילו אם הוא צודק, זה נכון על הנשמה שיש לו עכשיו. אבל אם הוא ישתדל, אז הוא יכול לקבל חלקים של נשמה חדשים שלא היו לו קודם, שלהם יש כוחות גדולים שהוא לא מכיר בכלל את הכוחות האלו. אז לכן כל אדם ואדם חייב להתמסר ללימוד התורה בכל יכולתו, בכל המאמצים. ואם זה נראה לו קשה, אז אדרבה, אומרת הגמרא מסכת ברכות דף ס"ג ב' ושבת דף פ"ג ב' וגיטין דף נ"ז סוף ב', אמר ריש לקיש על הפסוק, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, פסוק בפרשת חוקת, אין התורה מתקיימת אלא מי שממית עצמו עליה. שנאמר, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. מה הכוונה להמית עצמו על התורה? לא הכוונה שיעלה לגג לקפוץ להתאבד, חוץ מזה עבירה חמורה, גם מתי ילמד את התורה? אלא אומר החזון איש, בדרך כלל אצל רוב בני אדם יש רצונות טבעיים שמפריעים ללימוד התורה. יש אחד מאוד אוהב לדעת את כל הפוליטיקה, יש אחד מאוד אוהב לאכול הרבה, יש אחד אוהב לטייל הרבה, יש אחד אוהב לישון הרבה, יש אחד, כל אחד עם התכונות שלו, איזה תכונה שמפריעה לו ללימוד התורה. אם אדם ממית את הרצונות הטבעיים האלו, זה הכוונה, אין התורה מכיר מי שמית עצמו עליך. אז למה התורה כותבת את זה בפסוק כזה שמדבר על מיטה ממש? הרי הפסוק זאת התורה אדם כמות בועל מדבר ממש בתומת מת, תומת אוהל בפרשת של פרה אדומה. אם לא הכוונה ממש למות, אלא רק להמית הרצונות טבעיים. אומרת לנו התורה שאפילו אם אדם נדמה לו שזה כל כך קשה לשנות את התוואים שלו, להילחם בתוואים שלו כמו למות, שידע לא, זה לא, אף על פי כן, כך קונים את התורה. כמה שיותר עמל, כמה שיותר הגיעה, אז על ידי זה יותר קונים את התורה. נכון, אנחנו צריכים לפלל שילך לנו בקלות, יש לנו תפילה בבוקר, והגמרא בברכות אבשר מחמוד ב', ויהי רצון שאחרי המעביר חבלי שיניים מן הגמרא פאי, כתוב, ואל תביאני לידי ניסיון. יש חכמים תקנו שאדם חייב להתפלל על זה, בכל בוקר אל תביאני לידי ניסיון, וגם בברכת המפיל יש את הלשון הזה, אדם חייב בבוקר, בלילה להתפלל על זה.
שלא יהיה ניסיון, שיהיה לנו קל בעבודת השם. אבל אם חס וחלילה יש קשיים לבן אדם, אסור שהבן אדם יתייאש מזה. אם הטילו מהשמיים כושר לבן אדם, או שבטעות הוא הכניס את עצמו לניסיון, גם שאסור לדם להכניס את עצמו לניסיון, כמו שכתוב שחור שחור ונזירה לקרם לא תקרב. אבל אם בפועל אדם צב ניסיון והוא מתגבר, כמה שהוא יותר מתגבר על ניסיונות, אז הכוח הרוחני שלו גודל הרבה יותר, כמו שכתוב בנהי אומר, לפום צער האגרה. טוב פעם אחת בצער, כתוב רזל בעבוד הרב נתן, טוב פעם אחת בצער, מהפעם שלא בצער. אז על ידי זה שאדם מתאמץ, אפילו בזמנים שקשה, על ידי זה יש תיקונים מיוחדים שנתקנים דווקא על ידי זה. אז האדם לא יירתע משום קושי, תמיד יתמצר כמה שיותר לעבודת השם, לנצל כל רגע ורגע, יש לנו 168 שעות כל שבוע, לראות, לעשות חשבון נפש אדם עצמו, כמה באמת מזה אני נותן לימוד תורה, כמה אני יכול להוסיף לימוד תורה, אני כמובן את עצמי את המחים, כמה עושים גרות להיות דבוקים ומחוברים בשם החזון, שהשם יעזור שנזכה כולנו, כמה שתורן להתחבר לשם ברך, כמה שתורן להתקרב לתורה הקדושה, השם יעזור שנזכה כולנו, לבניין בו קדש בו אמנו אמנו, ועד משך תתקן מרבה אמנו אמנו.